איפה אף? אף. איפה פה? איפה ציצי? תראה לי ציצי, אני רוצה לראות. יופי. איפה שערות? ואיפה עיניים? נכון. ואיפה רגליים? ואיפה בולבוליקו? ואיפה טוסיק? נכון. ואיפה לשון? אני לא רואה. איפה לשון? תראה לי לשון. איפה שיניים? שיניים. יופי. ועכשיו מי תגיד, איתן תגיד רון מסליקי. אמא מסליקי? אוף, איתן מסליקי. רגע, אמא מצלמת אותך, סוז. נודניק. אך. אוי, מה קרה? תן נשיקה לאיתן וזה יעבור. איתן, אתה מסליקי. אתה רוצה לשיר לי עם השיר? מי אמנו? מה? אמנו. מה אתה רוצה? חייך. לא, איתן מחייך. אם חייך. חייך אמא. לא, איתן. איפה המצלמה שלך? בוא נחפש. בוא נחפש, אמא. בוא נחפש. בוא נחפש. אני יודעת איפה המצלמה. המצלמה פה על המיטה של אמא. תעלה למיטה, מאחורי הכרית. תזיז את הכרית, בוא תעלה. הנה, הנה, המצלמה של איתן. אוי! תגידי, הצלחתי. אמא מצלמה. המצלמה נשברה, תתקן אותה. תגידי, סלחי. לא לגעת. לא לגעת. לא לגעת במצלמה. אני לא מרשה. אתה גם מצלם את אמא? אמא מצלם. את תמונה. כן. כן, אמא רוצה תמונה. מה קרה? סלם. תצלם, בבקשה. לא לנשור. איתן, היית בגן של נצחיה? את לא צריך מוצצי. איתן, איפה נצחיה?